אחרי הבדיקה הפיזיקלית, זה הזמן לדבר על החיסונים של הגור. גור קטן צריך לקבל חיסונים נגד 7 מחלות. 6 מחלות נמצאות בחיסון המשושה, ועוד מחלה שנקראת מחלת הכלבת, שאנחנו עושים אותה בחיסון נפרד. נתחיל להסבר על החיסון המשושה. 6 מחלות בתוך החיסון המשושה כוללות 2 מחלות גורים חשובות מאוד, כלבלבת ופרוו. 2 המחלות יכולות להרוג גור, ולכן אנחנו נדאג לחסן את הגור מגיל קטן בסדרת חיסונים מסודרת. החיסון הראשון טוב יעשה בגיל 6 שבועות, ואחריו כל חודש חיסון עד גיל 4 חודשים. בצורה כזו ניתן לגור הגנה מלאה מפני מחלות הקטלניות במסוכנות האלה. בגיל 3 חודשים נצרף לסדרה הזו את חיסון הכלבת שהוא נדרש על פי חוק, ובאותה עת גם משתילים לכלב שבב מתחת לאור, כדי שיהיה ניתן לסמן אותו, וזאת דרישה גם של החוק בישראל. השבב שמשתילים בזמן חיסון הכלבת הראשון הוא מין קפסולה זעירה קטנטנה שמוחדרת מתחת לאור ונשארת בכלב למשך כל החיים, ומאפשר זיהוי באמצעות קורא שבבים מהסוג הזה. רופא וטרינר ילחץ על כפתור, יעביר אותו על פני הכלב, ואם יש שבב יקבל את הזיהוי של השבב עם מספר הזיהוי של הכלב. הזיהוי הזה הוא חד ערכי בכל העולם. לא מזמן נמצא בישראל כלב שלח לאיבוד מארצות הברית, כשהבעלים היו כאן בטיול, והצליחו לאתר אותם בזכות זה שהכלב היה מסומן בשבב. בגיל 3 חודשים, בנוסף לחיסון הכלבת, אנחנו גם נתן טיפול למניעת תולעת הפארק, במקומות בהם הטפיל הזה יכול להופיע, באזור רמת גן ומרכז הארץ. באזורים יותר רחוקים, אין צורך לתת טיפול למניעת תולעת הפארק, והווטרינר שלכם יוכל להגיד לכם בדיוק אם צריך או לא צריך. חשוב מאוד להגן על החברים שלנו מטפילים. יש טפילים בתוך המעיים, שזה תולעים, ויש טפילים על האור, שזה הפרושים והקרציות. כדי למנוע טפילי מעיים, כמו תולעים, חשוב מאוד למנוע פרעושים, מכיוון שאותו חרק שנקרא פרעוש הוא גם זה שמעביר את התולעים לכלב. אנחנו נמנע פרעושים, נוכל למנוע גם תולעים. בכל מקרה חשוב מדי פעם לעשות טילוע, שזה טיפול נגד תולעים באמצעות כדור מיוחד, כדי להרוג את התולעים שיש בתוך המעיים. אנחנו נטפל בטפילים החיצוניים, שזה הפרעושים והקרציות, במהלך הקיץ, עונת הפעילות שלהם, על ידי תכשירים מאוד אפקטיביים שיכולים לעזור לכלב להיות נקי וחופשי מפרושים וקרציות. כדאי להתייעץ עם רופא וטרינר בנוגע לתכשיר המתאים ביותר ולהתמיד בהוראות בצורה מדויקת. אחרי שסיימנו סדרת החיסונים הראשונה וקיבלנו את חיסון הכלבת, אנחנו לא נצטרך לבוא לווטרינר, אלא רק בשנה הבאה לחיסונים החוזרים. חיסונים נעשים כל שנה במועד קבוע, גם החיסון המשושה וגם חיסון הכלבת. בזמן מתן חיסון הכלבת השנתי, אנחנו גם נשלם אגרה לעירייה או למועצה, שזה אגרת רישיון הכלב השנתי, שהוא כאמור חוק בישראל. אם עושים עיקור או סירוס, שזה מומלץ, אנחנו גם נקבל הנחה באגרה השנתית, מכיוון שהשלטונות רוצים לעודד אותנו לעשות עיקורים וסירוסים. כאמור, אם לא תהיה שום בעיה, במשך שנה שלמה אין צורך לבוא לבקר במרפאה הווטרינרית, אלא אם כן רוצים לבוא להגיד שלום, ומה שלום הרופא, ולקנות צעצועים ואביזרים. אבל אם יש איזושהי בעיה, כדאי לבוא וכדאי לבוא ללא דיחוי. הבעיות שצריך בגינם לבוא למרפאה הווטרינרית בלי לחכות ובלי להתמהמה, זה הבעיות הבאות. כל סוג של דימום מכל מקום שהוא, כולל דימום מהאף, שיעול עם דם, דם בתוך הצואה, דימום מאיברי המין, מחייב ביקור דחוף אצל הווטרינר. כל מקרה של שלשול מתמשך, חריף, דמי, מוגלתי, עורירי, מחייב ביקור אצל הווטרינר. הקאות חוזרות ונשנות, הקאות חופות, הקאות עם דם והקאות מתפרצות, מחייבות ביקור דחוף. כל בעיה עצבית כמו אביטות, חוסר שיווי משקל, הטיית ראש, חוסר אחידות בישונים, כל בעיה אחרת מהסוג הזה מצביע על בעיה עצבית וחובה לבקר בדחיפות במרפאה הווטרינרית. בכל מקרה של תאונת דרכים, גם אם נראה שהכל בסדר, בכל מקרה של הקשת נחש או בעל חיים RC, גם אם נראה שהכל בסדר, אנחנו צריכים להגיע למרפאה הווטרינרית לבדיקה כללית. כל מקרה של נפילה מגובה, גם אם הכל נראה בסדר, צריך לבוא לבדיקה. מצבים נוספים הם חייבים בדיקה דחופה, כוללים שינויים ברגלי האכילה, ירידת תיאבון, תיאבון יתר, שינויים במשקל, שינויים ברגלי השתייה, כולל שתיית יתר והשתנת יתר. צריך להגיע בדחיפות לביקור במרפאה הווטרינרית. גבשושיות, גושים, פצעים, התגרדויות לא מוסברות, מחייבות ביקור אצל הווטרינר. הפרשות מכל מקום שהוא, הפרשות מהעיניים, מהאוזניים, הפרשות מאיברי המין, הפרשות מהאף, סימן שהגיע הזמן לבקר. לפעמים אנחנו נשים לב שבעל החיים עייף
אין לו כוח, לא רוצה לקום, לא משחק. מה שאנחנו אומרים הוא לא עצמו, צריך להגיע לבדיקה ולא לחכות שהמצב יחמיר.